כל מה שאנחנו מדברים על המסך תוכלו לראות. אנחנו מתקרבים לסיכום הסמינר. זהו, זה שעה אחרונה עכשיו. ההרצאה הזאת קראנו לה צידה לדרך, הכוונה עם מה נלך הביתה. כן, עם מה נלך הביתה. לא בסדר, לא נורא, לא יקרה כלום. אני פה לבד? כן, אז מה? נעד, בואי לפה. שאיר אותי לבד פה. הלאה. נשים בבקשה את הטלפון על הווייבר. זה אם הוא נשמע את רפאל בן יוסף. איפה הבן שלו? הוא הולך לשים את המסעדות באות. אומרת התורה ככה, שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דובר באוזניכם היום, ולמדתם אותם. לא מספיק רק לשמוע, צריך ללמוד אותם היטב. ושמרתם לעשותם. כל אלה שאומרים אני דתי בלב, איך אומרים בעברית? טוחני מים. כי כל מקום בתורה שמדובר על ציווי, תמיד מוזכרת המילה לעשותם. לעשות. השם אלוקנו קראת עמנו ברית בחורב, לא את אבותינו קראת את הברית, כי איתנו אנחנו אלה פה היום כולנו חיים, פנים בפנים דיבר השם עמכם מתוך ההר, בהר מתוך האש, כן? זאת אומרת, יש כאן כמה עניינים בפסוק הזה. אם היו באים ונותנים את התורה לעם והיו אומרים להם, תראה, הסבא של הסבא שלך, הקדוש ברוך הוא דיבר איתו, ועכשיו אנחנו נותנים לך ספר שנתנו לו לפני 3-4 דורות, כבר היו הרבה ספקות, כמו בנצרות. הנצרות מתחילה בין 70-300 שנה אחרי שישו מת. אז כבר שבאים ונותנים סיפורים על ישו, אפשר לספר מה שרוצים. אפשר להוסיף, אפשר לגרוע, אפשר לתקן, אפשר לעשות מה שרוצים. אם בכלל היה ישו, זה גם שאלה. יש אומרים שבכלל זה לא היה, זה הכל אגדה באלף. כן, לא משנה. הגמרא מדברת על אחד שהוא, לפי הפרטים ולפי מה שהם אומרים, זה לא בדיוק מסתדר. בכל אופן, דבר אחד פה ברור שהתורה אומרת שפנים בפנים דיבר השם עמכם מתוך האש. כלומר, אתם לא יכולים לטעון שלא שמעתם את אלוקים מדבר, כי הרי נותנים לכם עכשיו ספר, ובספר הזה כתוב שכולכם דיברתם עם השם פנים בפנים. אז אם הדבר לא היה נכון, תחשבו, זה לדעתי ההוכחה אחת הכי חזקות שיש למי שמבין מה כתוב כאן. אם מביאים עכשיו ספר לקבוצה של אנשים ואומרים אני רוצה שתציית לחוקי הספר, לו יצויר שאתה חושד שזה שהביא לך את הספר הוא נוכל, שהוא זייף את הספר, כמו בקוראן, כמו בנצרות, כמו נגיד שעכשיו אתה חושד שאותו אחד שהביא לך את הספר הוא נוכל והוא המציא את הספר הזה והכל המצאות, איזה טיפש יבוא בתור נוכל וייתן לך את הספר, ובספר כתוב פנים בפנים דיבר השם עמכם מתוך האש. מה, אתה מטמטם אותי? מה, אני לא יודע אם השם דיבר איתי או לא? הוא נותן לי עכשיו ספר, אני פותח ואני רואה שכתוב ששמעתי את השם מדבר. אם לא שמעתי, מה אני אומר לו? אתה לא קיבלת את הספר הזה מהשם, כי השם לא מטומטם. לא כתוב כאן כזה דבר שהוא שקר, לא יכול להיות. כאן כבר הכל היה נגמר. על אחת כמה וכמה שבני האדם לא מחפשים ספר עם הוראות, מטלות. כולם רוצים להיות חופשיים. עזוב אותי, תן לי לעשות מה שבא לי. פתאום אנחנו רואים מיליונים, מקבלים ספר, כתוב שהם שומעים את השם, שהשם דיבר איתם פנים בפנים, והם אומרים נכון, ומתחילים להניח תפילין ולשמור שבת. זה אומר דרשני, לא צריך להיות גאון גדול. כל הוויכוחים נגד התורה נופלים פה. על אחת כמה וכמה, על אחת כמה וכמה, שאיזה אינטרס יש לעם לשתול היסטוריה על עצמו שהיא נגטיבית? שהיינו עבדים במצרים. אפשר להתקרב, יש כאן כיסאות, נו מה? קרוב למסך. איזה עם ישתול ראיות, איזה עם ישתול היסטוריה נגטיבית על עצמו? מה מרוויחים בזה? הרי כל העמים השמיטו את הפרטים השוליים, הלא טובים על עצמם. אתה לא רואה עמים שכותבים בספרי ההיסטוריה שלהם דברי גנאי על המלך שלהם, או דברי גנאי על עצמם. לא כתוב.
למשל אצל הערבים אף פעם לא תקרא שהם הפסידו במלחמת ששת הימים, אפילו שזה היה רק לפני 30 שנה. אין כזה דבר. הערבים שגודלים במצרים, בסוריה עכשיו, הילדים הם בטוחים שבמלחמת ששת הימים הם הביסו איתנו, אותנו עד הסוף. לא יספרו כזו בושה לבניהם ולנכדיהם, כן? וזה בדור שלנו, שהם עוד חיים. תארו לכם עוד 300, 500, 700 שנה, מי בכלל ידע שהייתה, הם יספרו סיפורי אלף לילה ולילה, כן? והנה אנחנו מביאים ספר, כל הספר כמעט רובו ככולו, דברים נגטיביים. נענשנו, כל הדור שהיה לא נכנס לארץ, השם כעס, אמר שאנחנו עם קשה עורף, הענישת המנהיג שלנו, המנהיג שלנו היה מגמגם, לא זכה להיכנס לארץ, 210 שנים היינו עבדים בזויים במצרים, מה עוד אתה רוצה? יעקב אבינו, אנסו את הבת שלו דינה, הבן שלו יוסף שזרקו אותו לבור, מה זה? מה זה כל זה? מכאן ראיה רבותיי, מי שפיקח, שכזה ספר, קשה עם הילדים, קשה מאוד. או שהם בחוץ או שהם שותקים. בקיצור, בקיצור, היי היי, זהר, מה אתה עושה? בקיצור, מי שמבין פעם מה קורה, מי שמבין כאן מה קורה, לדעתי זה מספיק. לא צריך סמינר, לא צריך הרצאות, לא צריך הוכחות, לא צריך כלום. רק הקטע הזה מבינים מהר. הבעיה שהרוב האנשים עיניים להם ולא יראו. אדם רואה ולא מעוניין לראות, שומע ולא מעוניין לשמוע, כי הוא לא מעוניין להשתנות. אני תמיד אומר שאם בדף האחרון של התורה היה כתוב, ועכשיו יהודי יקר, אחרי שראית את התורה הנפלאה שלי, אני מרשה לך לעשות מה שבא לך. לעולם לא היה מתחיל שום ויכוח בכלל על התורה. כולם היו מודים שזה אמת. אני מאלה שעושה מה שבא לו. לגיטימי לחלוטין. נכון? בודדים הם האנשים, בודדים הם האנשים שבאים ואומרים, תראה, התורה היא אמת, הכל אמת, אבל אני בשלי נשאר. בודדים. רוב בני האדם ממציאים תירוצים. למה? הבושה הורגת אותם. מה, אתה מודה שזה אמת ואתה חי בשקר? אז אתה סתם לוזר. אז כדי לא להיראות כלוזר, לא שכנעת אותי עדיין. יש לי עוד ספקות, כן? נתקדם הלאה. עכשיו הציווי הבא הוא והודעתם לבניך ולבני בניך. אתה חייב להודיע אותם לבנים שלך, לנכדים שלך, אתה צריך להעביר את התורה הזאת, ועד היום התורה עברה אלינו מדור לדור בצורה כרונולוגית, ברצף, בלי נתק. מדור לדור. אחר כך ממשיכה התורה ואומרת, וידבר השם אליכם מתוך האש, כל דברים אתם שומעים, ותמונה אינכם רואים זולתי קול. אתם שומעים קול, אבל אין להשם תמונה. אין לו איזה דמות, צבע, גודל. לפעמים אנשים שמתפללים, אז מה, הם מדמיינים לעצמם איזה צורה של השם, זה עבירה, אסור לדמיין את השם באיזושהי צורה. אי אפשר לדמיין את הקדוש ברוך הוא, כי אדם לא יכול לראות את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, ולכן מבחינתנו אין לו צורה ואין לו גוף ודמות הגוף וכו'. אחר כך ממשיכה התורה ואומרת, היום הזה השם אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ציווה אותך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית. לא בלב. בלב זה כלום. אחד שהוא דתי בלב, למה הדבר דומה? אחד שנותנים לו פרויקט לכתוב, נגיד, אני יודע מה, סרט או איזה מאמר, הוא יושב חודש על המחשב, מתייג, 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 גמר, בסוף הוא צריך ללחוץ סנד למערכת. מה עושה? במקום ללחוץ סנד, לוחץ דלית. מה עשה בן אדם הזה? אומר, אני, אתה יודע איזה מסירות נפש עשיתי את הסרט? את מי זה מעניין? מה זה זה, ברגע שאתה לא עושה, זה כלום. אם זה לא עובר לעשייה, לא נגמר, מה עשית בזה? אני דתי בלב, השם, מה זה דתי בלב? תדעו לכם, כל הדתיים בלב, עונשם קשה שבעתיים מאלה שלא דתיים בלב. למה? כי אחד שהוא סתם פלגמט, אין בו שום טעם ושום ריח, אז אחד כזה, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליו כמפגר. אתה מפגר, אין לך הרבה שכל, אתה לא ידעת, אני דן אותך כמפגר, אבל אחד שיודע שהתורה אמת והוא רק דתי בלב, אוי לא.
אוי לא, שיגיע לפני השם, שיגידו לו, ידעת שאסור לחלל שבת ואתה מחלל בשיטה? מה יענה? מה הוא יענה? היה קשה לי? קשה לי היה לו לנסוע באוטו? הרי הוא ידע בעצמו שזה תירוצים עלובים. כל זה זה תירוצים עלובים. אז אומרת התורה, היום הזה השם אלוקיך מצווך היום את החוקים האלה, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. זאת אומרת, תהיה מוכן למות עליהם. למות על האמת, כן? ולא רק זה, שימו לב למשפט הזה. את השם אלוקיך אמרת היום להיות לך לאלוקים, וללכת בדרכיו, לשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו, ולשמוע בקולו. מה נקבל בתמורה? זה החלק שלנו בהסכם. מה אנחנו נקבל בתמורה? והשם האמירך היום, בתמורה, כן? להיות לו לעם סגולה, כאשר דיבר לך, סגולה מלשון מסוגל, כאשר דיבר לך, לשמור את כל מצוותיו, עוד פעם, כל מצוותיו, לא רק מה שנוח, ולתיתך עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה ולשם ולתפארת ולהיותך עם קדוש. בעברית פשוטה, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם תשמעו בקולי ותקיימו את כל המצוות, אני הופך אתכם לעם סגולה, עם מיוחד, עם קדוש, ואני שם אתכם מעל כל הגויים, בעיניי אתם הכי חשובים. אבל רבותיי, לא לשכוח את התנאי פה. כל זה מתי? מתי זה כל זה? רק בתנאי שאנחנו עומדים בחלק שלנו בהסכם. לפעמים יש אנשים שלא שומרים תורה ומצוות, והם חושבים שהם עם סגולה. הם לא עם סגולה ולא קינים. אין הבדל בינם לבין הגויים. הסיני שמשתחווה לבודה ומנשק לו את הרגליים, ואיציק משנקין, בדיוק אותו דבר בעיני השם. למה? כי איציק משנקין יודע את האמת וממשיך לחיות בשקר. או לא יודע, לא משנה, אין אפקמינה, הוא לא מקיים כלום. כל התנאי להיות עם סגולה ולהיות קדוש, זה אך ורק אם אמרת את השם להיות לך לאלוקים, ללכת בדרכיו, לשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. זה התנאי. ברגע שעמדת בתנאי הזה, אוטומטית נהפכת לקדוש. קדוש פירושו מובדל. מה פירוש המילה קדוש? מובדל מכל העמים. אחר כך ממשיכה התורה ואומרת, אחר כך ממשיכה התורה ואומרת, כי תשמע בקול השם אלוקיך לשמור מצוותיו וחוקותיו הכתובה בספר התורה הזה, כי תשוב אל השם אלוקיך בכל לבבך. זאת אומרת, מאיפה באה המילה לחזור בתשובה? לא לקבל תשובות, לשוב, מלשון לשוב מדרכו הרעה. ואז כתוב כאן משפט מאוד מעניין, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלתי ממך, ולא רחוקה היא. איך אומרים באנגלית? It's no big deal. It's a piece of cake. זה לא קשה בכלל. כמו שחושבים שקשה להיות דתי. לא נכון. הקדוש ברוך הוא לא מסכים עם הטענה הזאת. מה הוא אומר? לא בשמיים היא. לאמור מי יעלה לנו השמיימה ויקחנה לנו וישמיענו אותה ונעשנה. ולא מעבר לים היא. לאמור מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחנה לנו וישמיענו אותה ונעשנה. כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. שומעים? אל תביא לי תירוצים. הכל קל מאוד. אם אתה באמת רוצה לקיים, כיוון שאני אעזור לך, אתה תראה שהכל קל. לא יהיה קשה. אבל אם אתה לא רוצה לעשות כלום, הכל יהיה קשה, ברור. אבל אם אדם לומד ומתחיל להשתנות, מקבל על עצמו, יש מה שנקרא סיעתא דשמיא, עזרה משמיים. כל דבר שאדם רוצה לעשות, פתאום יש לו שליח שבא לעזור, הוא צריך עזרה, ופתאום באים מהבית כנסת, ופתאום הוא עוזר, ופתאום מזמינים אותו, ופתאום הוא הולך להרצאה, והכל מתחיל להתגלגל. אבל כשאדם לא רוצה ואותם את עצמו, אפילו דבר הכי קטן, זה קשה כמו
כמו משקל של טון על הכתפיים. זה, רואים את זה. כשאדם הוא בנפילה, כל דבר הוא קשה מאוד. כשאדם הוא מתלהב, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, הכל נהיה קל מאוד. ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. מסקנה שהאדם צריך לבחור בחיים ובטוב. החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה, ובחרת בחיים. למען תחיה. מה פירוש למען תחיה? שמעו דבר מאוד מעניין. אני יש לי כאן הרצאה מתה, בסתם אתם לקחתם את הדיסקים, חילקנו פה דיסקים, זה נקרא הכנה לחיי הנצח. כולנו יודעים שאם שואלים מי חי בכדור הארץ, אז מה יגידו? יהודים חיים, גויים חיים, כלבים חיים, בעלי חיים, כולם חיים, נכון? כל מי שזז הוא חי, כן? כל מי שחי הוא זז. כל מי שזז הוא חי. אז עכשיו יוצא דבר מאוד מעניין. בתורה כתוב, לא לשכוח, זה תורה אלוקית, אין כאן טעויות דקדוק או טעויות כתיב, אין כזה דבר. אם אומר לך בורא עולם, שאם תבחר בחיים, אם תשמור את המצוות, אתה וזרעך תחיו. מה יוצא מזה? שאם אתה לא שומר את המצוות, מה אתה נחשב? מת. עכשיו, מה זה אתם תחיו? הנה, גם הכלב חי. הכלב לא שומר מצוות והוא חי. הגוי שלא שומר מצוות, מה, הוא לא חי? האתאיסטים לא חיים? כולם חיים, כולם מדברים, כולם הולכים, כולם נושמים, כולם... הכל כרגיל, מה? אז מה ההבדל ביני לבינם? אני הולך, הוא הולך, אני מדבר, הוא מדבר, מה ההבדל? אבל הקדוש ברוך הוא לא טועה. בואו נבין מה הוא אומר. הוא אומר, אם תלכו בחוקותיי, אם תשמרו את הכל, למען תחיה, אתה תבוא למצב שתחיה. מה זה תחיה? אני כבר הייתי חי לפני שהכרתי אותך ואת המצוות שלך. מהרגע שנולדתי אני חי. לא. משמע מה שהקדוש ברוך הוא מתכוון חיים, ומה שבני האדם קוראים חיים, זה שני דברים שונים לגמרי. כשאדם מדבר בלשון הציבור, אנחנו חיים, ואיך שואלים בארץ, מה עניינים איציק? חיים, סוחבים, חיים. לא נכון, לא חיים. אדם איך שנולד מתחיל למות. באמת ששואלים אדם מה עניינים, הוא צריך להגיד מתים. מתים לאט לאט. מה? הבטריה נגמרת. התחלנו עם 100% בטריה, וכל חודש עובר היא ירדה קצת, לא? במיוחד שאנחנו גם לא יודעים מתי הבטריה תיגמר לגמרי. זה כמו המצלמה שלי, פתאום תופסת קריזה, צרצה נכבד, למרות שזה מראה פול. אז אתה לא יודע מתי תבוא המכה. אתה אומר, אני מקווה שלפחות המשפט הבא זה יקליט. אז זה החיים של האדם. איך שהוא נולד הוא מתחיל למות. אחר כך התורה ממשיכה, לאהבה את השם אלוקיך, לשמוע בקולו ולדבקה בו, להיות דבוק בו. כי הוא חייך. מה החיים? שאדם דבוק בקדוש ברוך הוא נחשב חי. ברגע שהוא מנותק ממנו, הוא מיד נחשב מת. עכשיו יש אנשים שלפעמים הם חיים, לפעמים הם מתים, תלוי. יום הוא חי, יום הוא מת, שבוע הוא חי, שבוע הוא מת, שעה הוא חי, שעה הוא מת, דקה הוא חי, דקה הוא מת, תלוי מה הוא עושה. למשל, בא לבית הכנסת, התפלל שעה, איך שגמר, בא לאינטרנט, מסתכל דברים שאסור לראות. אז השעה הזאת הוא היה מקושר לעד שם, הוא חי. אחר כך הוא מת לשעה, אחר כך הוא חי לחמש דקות, אחר כך הוא מת לחצי שעה. בסוף החיים שלו, מורידים את כל הקטעים שהוא מת, כמה באמת הוא חי? 5 חודשים. 10 חודשים, זה באמת כל החיים שלו היו. אבל אדם שכל החיים שלו לומד תורה, 20 שעות ביום הוא חי. וזה חיים אמיתיים, מלאים בסיפוק ובאושר. הלאה. סליחה? לא נחשב חי שאדם יושן. הוא יכול לעשות מצוות בזמן שהוא ישן? הפוך, לא רק יושן, אפילו אדם יושב נחשב מת. כתוב יושב בטל כמת דמי. מה זה דמי? דומה. בארמית, יושב בטל, אדם סתם יושב חושב, איזה מעצבנת אשתי, כמה פעמים היא חוזרת על אותו דבר, כמה טלפונים כל יום למשרד, ככה סתם חושב, כל שנייה עבירה, אפילו חושב איזה משחק היה אתמול, הייתי בועט ימינה, הייתי מפקיע, חבל, היינו מנצחים, סתם שטויות, זה נחשב מת כרגע, סתם, מת, הבן אדם הזה עכשיו מת. פתאום הוא מתעורר לאיזה מצווה, הוא חזר לחיים. זה ממש מעניין. אחר כך התורה אומרת,
ואתה ישראל, שמע אל החוקים ואל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות, למען תחיו. עוד פעם, למען תחיו. מה היינו עד עכשיו? הייתם מתים. אם תשמעו, תחיו. עד כאן ברור. יש הרבה דוגמאות כאלה. יש פסוק, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מה גורם לכם להיות חיים? זה שאתם דבקים בהשם אלוקיכם. מה אשמה אם אתם לא דבקים? מה אתם? מתים. וכן עשרות דוגמאות, אחת אחרי השנייה, אני יכול, יש לי את זה בדיסק, תשמעו את הדיסק, תבינו 100%. לכן יוצא שאדם יכול ללכת, לצחוק, לרקוד בחתונה, לטוס להוואי, לחופשה, ובעצם כל הזמן הזה הוא נחשב מת גמור. שלא לדבר על העבירות שהוא עושה, כן? אחר כך אומרת התורה, ומי גוי גדול, גוי זה עם, אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים, ככל התורה הזאת, אשר אנוכי נותן לפניכם היום. רק ישמר לך, ושמור נפשך מאוד. פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך. שומעים? אזהרה חמורה, תיזהר לא לשכוח את מה שקיבלנו בהר סיני. כמה אנשים בדור הזה כבר שכחו? רובם. רוב העם שכחו. רוב העם שכחו. עוד פעם, ואתה השם אלוקך, ואתה ישראל, מה השם אלוקך שואל מעמך? איך אומרים? מה אני מבקש ממך בסך הכל? שימו לב. כי אם להיראה את השם אלוקך או ללכת בכל דרכיו. פעם הבאה ששואלים אתכם מה הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא רוצה שלכל יהודי יהיה יראה ממנו. לפעמים יש דרשנים שיצא להם שם של מפחידים. מה הפירוש? יש הרצאה של הרב פלוני. לא, עזוב, הוא מפחיד. ברגע שאתה שומע על רב שאומרים עליו שהוא מפחיד, תדע לך שהוא הרב הכי חשוב שיש. הכי חשוב. למה? כי התורה מפחידה. סימן שהוא מביא את האמת שבתורה לאנשים. יש רבנים שהם מאוד נעימים, מאוד מסבירי פנים, מאוד בדרנים. אין בהם שום גרם של תועלת. הם סתם תוכנים מים, זה הכל במעגל סגור. נכנסים צוחקים, יוצאים צוחקים. אין שום איסורי מצפון. מי שבא לשיעור תורה של מוסר ולא יצא משם עם איסורי מצפון על העוולות שהוא עושה כל יום, לא הועיל לו כלום השיעור הזה. זה סך הכל היה שעה של לימוד, אבל זה לא למעשה, אין בזה שום תועלת. צריכים להבין, רבותיי, המטרה של התורה היא לייסר את האדם לדרך האמת. כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסרקה. ואם אדם ישב בשיעור ולא הבין, רגע, אני חיים קריסטין, אני אוכל טרף כל יום, אני מחלל שבת, אני לא מתפלל, אני לא מניח תפילין, אני כל היום שקר, אני כל היום גונב, אין לי אמונה, כוחי ועוצם ידי, אני כל הזמן מתגאה, אני קמצן, אני עצלן, אני כעסן, אני יותר גרוע מכלב. אם הוא לא מגיע למסקנה הזאת, אז מה הועיל לו כל השיעורי תורה? 20 שנה הוא משתתף בשיעור באיזה מקום, לא רוצה להגיד שמות, ובסוף הוא נשאר אותו כלב. בדיוק, כל הזמן רוצה רק לטרוף ולזלול ולא רוצה להגיד עוד מה, כן? אז איזה מין בן אדם אתה? אתה יהודי אתה? בהמה בשוק סרוכה טובה ממך. לא רק זה, התורה אומרת יותר גרוע מזה. עזוב עכשיו אחד שלא לומד, לא מקיים מצוות. אחד שכן שומר מצוות. התורה אומרת תלמיד חכם, שמידותיו רעות, נבלה סרוכה בשוק טובה ממנו. אחד שיודע לדרוש, מכיר את כל התורה בעל פה, מניח תפילין, בא לבית הכנסת 3 פעמים למניין כל יום, שומר שבת, אוכל כשר, אוכל חמצה בפסח, כל מה שאתם רק רוצים, כן? אבל מה? מידות שלו יותר גרוע מחזיר. רואה אוכל, מסתער על האוכל כמו חזיר. 10 בבוקר, עוד הוא נוחר. אשתו, הוא מתייחס אליה כמו לכלב. הוא סוציומט, הוא אגואיסט, הוא כל הזמן מתגאה, אני ואני ואני ואני. הוא אלים, הוא זורק מילים, הוא פוגע באנשים. תתפלו, אבל יש כאלה אנשים עם זקן וכובע. שלא לדבר על כל המניפולציות שהם עושים. זה נקרא, משתמשים במעמד שלהם כקרדום לחפור. כמו איזה כל הבאבות הארורים ממח שימם וזכרם. שהקדוש ברוך הוא ינקה אותם מהעולם, כי הם הורסים את היהדות, ובגללם יש היום יותר ממיליון חילונים, רק בגללם.
אם לא היו הבבות האלה, החילונים היום מתקרבים לתורה, כי התורה היא מתוקה ונפלאה. הם מביאישים את התורה בעיני הציבור, למרות שהחילונים האלה, אני לא מצליח להבין אותם. מה קשור עכשיו הבבות הסרוכים, הגנבים האלה, לזה שאתה לא מתקרב להשם? האם הקדוש ברוך הוא השם שיש לו בנים שמורדים בו? לא מספיק, הם מורדים בו, אתה גם במקום להצטרף אליו, אתה מצטרף אליהם גם כן למרוד בו? מה, מתי הקדוש ברוך הוא אמר בתורה שצריכים ללמוד מהרב פלוני או מהרב אלמוני? איפה כתוב כזה דבר? הפוך בדיוק. היהדות לעולם לא נמדדה לפי היהודים. בין ביהודים היו טובים, בין היו רעים, האמת היא נשארה תמיד אותה אמת. לקדוש ברוך הוא יש אמת ברורה לכל יהודי. ומה שקורה היום שכל שעה שומעים בעיתון שהבאבא הזה גנב 100,000 דולר, והבאבא השני, והבטיח לו שהבת שלו לא תהיה הכרה, וכל מיני סיפורי סבתא. כל הסיבה שהם חוגגים זה בגלל שהציבור מטומטם. איך אומרים? הציבור מטומטם והציבור ישלם. אם הציבור היה לו גרם של שכל, הוא לא היה... קשה עם הילדים, אני לא מבין, מה? אם הציבור היה לו קצת שכל, לא היה עומד בתור לקבל ברכה מאדם בשר ודם ועומד שעתיים בשביל לתת לו כסף. אם הוא נותן ברכה בלי כסף, באמת בן אדם צדיק כמו שהיו בדור הקודם, הבבא סאלי ואחרים, אז אין בעיה, מה? ברכה של צדיק היא תמיד מועילה, מה יש להפסיד? להפסיד ודאי שאין. יכול להיות שיועיל מאוד, אולי הצדיק הזה יבקש מהקדוש ברוך הוא עליך ובזכותו יהיה לך ילד, זה, רואים את זה במציאות. אבל שהוא בא ושם לך כערה כזאת עם שטרות של 100 דולר ומעמידים שם איזה שוטר והשוטר הזה דוחף אותך ככה בלחץ, זה לא היהדות רבותיי, לא לטעות. מהאנשים האלה צריך לסלוד, אסור לתת להם פרוטה, אסור לכבד אותם. בגלל שזה מגפה, אם היו 4-5 היו מוקיעים אותם, אבל יש כבר כאלה יותר מ-1,000 ואי אפשר להוקיע אותם, כי הם, חלק מהם הם מפורסמים ויש להם כסף, יש להם בית כנסת, בקיצור לא משנה, השושלת זה לא אומר כלום. אתה יודע מי היה אבא של עשיו? מי היה אבא של עשיו? יצחק. עשיו היה משושלת מאוד מפורסמת. עשיו היה משושלת מאוד מפורסמת, אבא שלו היה יצחק, סבא שלו היה אברהם אבינו, אהוב השם, ואיזה בהמה הוא היה, יותר גרוע מחזיר, עשיו, כן? אז זה לא אומר כלום שושלת, נכון שיש זכות אבות, אדם שיש לו כזה סבא, אז יש לו... אבל הם מנצלים רק בגלל שהציבור מטומטם. רק בגלל שהציבור מטומטם. אדם שהוא תלמיד חכם הולך לעמוד בתור לקבל ברכה מבאבא? ראיתם פעם כזה דבר? תגידו, אתם בכל הפעמים שהלכתם ועמדתם בתור, ראית שם בקהל תלמידי חכמים אמיתיים עומדים, אלה שלומדים 20-30 שנה תורה, ראיתם עומדים בתור? אין כזה דבר. אצל רבי דוד בן אריה הייתי עשרות פעמים. לא, אין כזה דבר. יש שם הצדיקים מבני ברק, ראשי ישיבות לקבל ברכה. לא, לא. קודם כל, הוא, אני חושב שיש לו שם טוב, אני לא מכיר אותו. הוא לא מאלה ש... בינתיים עוד לא יצא לו... חבר'ה, לא יצא. אני מדבר על כל המזויפים האלה, אלה. כן, הלאה, נמשיך הלאה. בקיצור... כן, אני אומר כזה, צריכים לדעת להיזהר, למה? אסור לעשות הכללות. אסור לעשות הכללות. כמו שיש כאלה מזויפים, יש גם הרבה טובים. יש צדיקים. מה אפשר להבין ממה שאתה אומר? מה שמתחיל ונגמר בכסף? כן. כל בן אדם שאומר לך, אם תיתן לי כך וכך כסף, אנחנו נתפלל עליך, ואנחנו נעשה לך תיקון, ונעשה לך פדיון הנפש, תבעט בו לאלף הזזל. אל תיתן לו פרוטה. תגיד לו, קודם כל תעזרו, ואני מוכן להתחייב לכם במכתב, עם עדים בכתב, שאם באמת הבעיה תיפטר בזכות התפילות שלכם, תקבל פי שתיים ממה שאתה מבקש. ככה תעשה. ואם הם יגידו לא, אז ממילא הם שקרנים. כי למשל, אם אני הייתי יודע שאני יכול לחולל ניסים, נגיד שהיה אצלי בדוק, שהייתי חוני המעגל, דוגמה, ואני יודע שאני יכול לחולל ניסים, והייתי בא אומר למישהו, תשמע, אני אתן לך ברכה שיהיה לך בן, ואתה תן לי 1,000 דולר, דוגמה. נכון? נגיד שממה שהייתי רוצה להגיד לו, בתמורה שאני אתפלל עליך יום שלם וזה. עכשיו, אם הוא יגיד לי, לא, אני אתן לך 2,000 או 3,000,
אבל אחרי שכבר אשתי תהיה בהיריון. אז אני צריך להיות 100% שמח. או, הוא מציע לי פי 3. זה גרנטי, לא? אם אני אומר, לא, מה, קודם כל תן את האלף, מיד גיליתי שאני נוחל. למה? הוא לא מבין את זה. סליחה? אולי הבן אדם השני לא ייתן לו את הכסף. אבל לצדיק, אתה מחזיק מן הצדיק וישר, אז מה? זה חלק מהצדיקות. אני חושבת שצדיק באמת שרצית את ברכה, לא צריך לבקש סכום. אני חושבת שבנימין, הוא לא ביקש סכום, הוא אמר, בסוף הזה שאלתי כמה צריך לתת לך, הוא אמר, מה שאת רוצה. זה מה שהוא אמר. כן, ברור, מה? כן, יכולים לשים איזה קערה ולשים מתן צדקה וזה, זה לגיטימי לחלוטין, אתה לא רוצה, אל תיתן. אבל כל הלחצים האלה, יש כאלה שכבר מעמידים אותך בפני מצב שאתה מתבייש. למשל, יש בתי כנסת. רגע, אבל ערכים לא היה לפני לא מזמן, ומכרו בקבוקים. כן. אבל זה לא סתם. לא, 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 זה משהו אחר. לא, זה, לא, זה ערב של פאנדרייזינג. רגע, בדיוק. ערב של... אין בעיה. זה לפאר את שם השם. ברור. לא על זה, לא על זה דיברנו. אתה מסתכל על אנשים שלוחים. לא, לא. לא. ערכים לא, ערכים לא הבטיחו לך שום דבר. אני אומר, בנגד, אתם לא מקשיבים. אני אומר, אלה שלוקחים כסף, לאיזו מטרה הם לוקחים כסף? אם זה מטרה לפאר שם השם, להחזיר אנשים בתשובה, אז הם לא באבות. אוקיי, ועכשיו גם אי אפשר ללכת ולקחת אדם בצערו, שיש לו בעיות גדולות מאוד, והוא מחפש צינור, כי למה אנחנו, כשאנחנו אומרים, בוא נדבר לקדוש ברוך הוא, אז זה קצת לפעמים קשה לאנשים. אז הם רוצים ישות צינור, כמו שהרי הקדוש היה בעל צינורות, ואז דרך הקדושה של אותו אדם, להעביר את הבקשה הזאת למעלה. כן, נכון. זה מה שהם עושים, הם מנצלים את המצוקה של הציבור כדי להרים עליהם. יש אמיתיים גם. אבל, יש אמיתיים, אבל האמיתיים לא מבקשים סכומים, זה בטוח. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו, תראו. התורה כבר הסבירה לנו שמי שמחולל ניסים זה לא בהכרח אדם קדוש. איפה למדנו את זה? מי יודע? איפה בתורה ראינו שהאנשים הכי טמאים יכולים לעשות לא פחות ממשה רבנו? בלעם. החרטומים. החרטומים. בלעם גם. החרטומים. משה זורק את המקל, נהפך לנחש. איזה נס. תארו לכם, היום היה מישהו שבא עכשיו בטלוויזיה, איזה רב אחד, אומר, שמע ישראל, זורק את המקל, נהיה נחש. באותו שנייה, מה היה קורה עם הרב הזה? היה נהיה אליל העם. ישר שמים אותו ראש ממשלה. ישר, נחר הבחירות, והוא רץ לממשלה, הוא נהיה ראש ממשלה, נכון? הנה באים לך המצרים, ילדים, ילדים קטנים הם היו, חרטומים האלה, נערים. נערים, נערים, צעירים, זורקים. כל המקלות שלהם נהפכו לנחשים. הם היו עושים קסמים. מה אתה רואה מפה? שקסמים לא מעלים ולא מורידים. הרמב״ם כותב, אם בא אחד וטוען שהוא נביא, אין אומרים לו, תעשה לנו נס שנראה שאתה באמת נביא. למה? ניסים השפל הכי גדול יכול לעשות. אומרים על יושקה שהלך על המים וכל מיני דברים. אז מה זה אומר שהוא נביא? אלא מה? ממתינים עד שיבוא זמן שאמר על הנס. ואם קרה הנס, סימן שהוא נביא אמת. ואם לא, זה נביא שקר. מתי? שהוא הבטיח משהו טוב. הבטיח משהו טוב ולא קרה, סימן שהוא נביא שקר. אבל אם הוא אמר משהו רע יקרה ולא קרה, זה לא ראיה שהוא נביא שקר. למה? אולי חזרו בתשובה. למשל, הקדוש ברוך הוא שלח את יונה לנינווה, אמר להם, נינווה עומדת להפך, עוד חודש כולכם עבודים. אז הם חזרו בתשובה, אז הם נשארו חיים. אז זה לא אומר שהנביא שיקר. הנביא ידע, הוא אמר להם, בתאריך כך וכך, הקדוש ברוך הוא ישמיד אתכם. אבל כיוון שהם צמו והתפללו הגויים וביקשו סליחה, הקדוש ברוך הוא מחק את כל הזה. ומה כתוב שם? לא כתוב שהקדוש ברוך הוא מחל להם רק בגלל שהם התפללו ושמו אפר על הראש. לא, וצמו, לא. כי כתוב שהקדוש ברוך הוא ראה שהם שינו את מעשיהם. זה מאוד מעניין. הלשון שם, וירא השם, הוא ראה שהם שינו את המעשים שלהם, בגלל זה הוא מחל להם. זאת אומרת, אדם שמתפלל, בוכה, שם אפר על הראש וצם, זה חשוב, אבל אם הוא טובל ושרץ בידו, זה לא משנה הרבה. עדיין הקדוש ברוך הוא כועס עליו. שומעים? צריך לשנות את המעשים. לשנות את המעשים. הגמרא מביאה דוגמה מרבי יהודה הנשיא.
רבי יהודה הנשיא, יום אחד הוא ראה עגל, והעגל הזה בא, העגל הזה בא להתחבא אצלו, כי רצו לשחוט אותו. אז רבי יהודה הנשיא דחף את העגל הזה, אמר לו, לך, כי לכך נוצרת. מה אתה בא? צריכים לשחוט אותך, לאכול אותך. אז כיוון שהוא לא ריחם על העגל, הקדוש ברוך הוא נתן לו כאבים בכליות, כאבים רצח, או אבנים, גודל בלאדר, היה לו כאבים נוראים. ואז, במשך 13 שנה, הוא צועק כל יום כיסורי מוות, צעקות, כאבים. הוא אומר למשרתים שלו, הוא היה עשיר מאוד, היו לו סוסים. הוא אומר להם, רבותיי, בזמן שאתם שומעים אותי מתחיל לצעוק, תיתנו אוכל לסוסים, שהסוסים יעשו הרבה רעש, שמאכילים אותם, הם עושים הרבה רעש, שהציבור לא ישמע כמה אני חי ביסורים וצועק. שומעים? עד כדי גר וכתוב שלמרות שהסוסים היו עושים רעש, עדיין שמעו את קולו, את הצעקות שלו. ככה הוא סבל. 13 שנה הוא סובל. יום אחד הוא רואה שהמנקה מטטה את הרצפה ויש עכברים קטנים והיא מעיפה אותם עם המטטה. מעיפה אותם רחוק. אז הוא אמר לה, היי, מה את עושה? ורחמיו על כל מעשיו כתוב. הקדוש ברוך הוא מרחם על כל מה שהוא ברא. כן, מאכיל אותם, מציל אותם, אז למה את ככה מעיפה אותם? אז כתוב שבאותו רגע פסקו לו הכאבים. 13 שנה, בלי רופא. אותו יום פסקו לו הכאבים. שאלתי איזה רב אחד חכם ששואל שאלה. הוא אומר, רגע, אני לא מבין. אני לא מבין מה קורה פה. רבי יהודה הנשיא הרי היה איש קדוש, הוא כתב את המשניות. הוא חי 120 שנה. כתוב עליו בגמרא שאם משיח היה בדורו, ודאי זה היה הוא. אין על זה עוררין שהיה גדול החכמים. הוא היה האיש הכי עשיר בארץ. האדם המושלם. לא יכול להיות יותר מזה. עכשיו הוא, רבי יהודה הנשיא, מה, הוא לא התפלל כל יום? לא עשה וידוי? לא עשה תשובה לפני שהלך לישון כל לילה? לא היה לו 13 ימי כיפור? לא היה לו 40 ימי סליחות מראש חודש אלול עד רעד יום כיפור במשך 13 שנה? כלום לא חיפר על זה שדחף את העגל? מה קורה פה? עד שלא תיקן את המעשה, לא נמחל. לא הלך הכאבים. שרגע שהוא ריחם על האכברים, או, למדת את המסר. למדת את המסר. לא ידע. כי אם היה יודע, הוא היה כבר מזמן חושב. הוא חזר על הרבה דברים בתשובה. כנראה שהוא לא ידע שעל העגל הזה הוא קיבל את הכאבים. אם הוא היה יודע, הוא היה עושה על זה תשובה. אז אתה רואה שתפילות וצומות זה הכל חשוב. צריך לתקן את עצמך. לפני שנסיים, אני רוצה לקרוא לכם עוד כמה משפטים. תשמעו טוב. כתוב, למען ענותך, מה זה ענותך? לענות. לא, למען ענותך, מה זה ענותך? ענותך עם דגש בנון זה עינוי. בלי דגש בנון זה לענות. לכן אומרים שאומרים בסליחות, עננו אלוקי, אז צריך להיזהר לו להגיד עננו, עם דגש בנון, אז אנחנו מבקשים שיענה אותנו, במקום לענות לנו, כן? כאן כתוב עם דגש בנון, למען ענותך. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מענה אתכם. כמה פעמים אנשים שואלים, עד מתי אפשר, ריבונו של עולם, אני כבר לא יכול, קשה לי, איזה חיים, אין לי ככה, אין פרנסה, אין בריאות, אין שידוך, אין ילדים, ילדים על הפנים, מס הכנסה. איך, חסר צרות? חסר צרות? תאונות, תביעות, בעיות עם השותר. אם אני אתחיל לספור לכם את מה ששמעתי עד היום מהאנשים, אני כותב מגילה פי 100 מהאורך של התורה, האורך שלה. רק מהיצירתיות של העינויים שאנשים עוברים. ואם לא היה כתוב את זה בתורה, מילא, אבל כתוב מפורש, תראו, למען ענותך, לנסותך. למה אני מענה אתכם? כל הזמן אני מנסה אתכם. כל הזמן, לנסותך. לדעת את אשר בלבבך. התשמור מצוותיו, אם לא. שומעים? כל זה, כל המכות, כל הצרות, כל העוגמת נפש, לראות האם אתה נאמן לי ובכל זאת שומר מצוות גם שאין מיליונים בבנק, גם שעוד לא התחתנת, גם שאין לך ילדים 10 שנים, אתה ממשיך להיות נאמן לי או לא?
אחרי כל הניסיון הזה, מה התועלת שבזה? למה כל זה? להטיבך באחריתך. מה הסוף שלך? שיגיע הסוף של החיים שלך, אחרית זה סוף. אז אני אתחיל להטיב לך, אבל שאני אטיב לך, זה הרבה יותר טוב מכל טוב שאתה רק יכול לדמיין. על כל ניסיון שעברת בשמחה, אתן לכם מעשה שהיה, תראו, בזמן השואה, הנאצים לקחו קבוצה של יהודים, כולם תלמידי ישיבה, ואמרו לציבור, היו עומדים בתור למשרפות, הם אמרו להם שהם הולכים להתקלח, to take a shower. אז אמרו הנאצים, בשביל למנוע בלגן, היו אומרים להם, רבותיי, כל מי שמוריד את הבגדים, שיתלה את הבגדים על מספר פה בקיר, היו קולבים עם מספרים, ותזכרו איזה מספר תליתם את הבגדים, כדי שתצאו מהמקלחות, תדעו איפה למצוא את הבגדים שלכם. ובפועל הם ידעו שהם כבר לא יוצאים משם. אבל בכל זאת אמרו להם, תתלו את זה על הקירות, וכל אחד יזכור באיזה מספר הבגדים שלו. למה היו עושים את זה? כי דרך האדם אפילו יש לו תקווה קלושה שלא יארגו אותו, הוא נתלה בזה. כדי להרגיע אותם. עכשיו היה שם איזה תלמיד ישיבה בן 17, הוא אומר לכל החברים שלו, מה אתם טיפשים? אתם לא רואים את האשן יוצא מפה? איזה מקלחות עם אשן ככה עולה עד השמיים? שורפים פה אנשים, לא יוצאים מפה, ראיתם מישהו יוצא מפה? אמר להם, רבותיי, כיוון שנגזר עלינו למות, בוא נהיה כמו רבי עקיבא. רבי עקיבא במותו היה אומר שמה ישראל. הוא היה מקובל גדול, הוא יכל להרוג את כל הרומאים שהיו מסביבו בשם המפורש. אבל הוא לא עשה. אמרו לו תלמידיו, עקיבא, עד כאן. למה אתה מחכה? נו, תגמור אותם. אז מה הוא אמר? כל חיי חיכיתי, כל חיי אני אומר כל הזמן שמה ישראל, ואהבת את השם אלוקיך וכל לבבך וכל נפשך, כל נפשך, עד שלוקח את נפשך, נוטל את נפשך. סוף סוף בא לידי הזדמנות להוכיח שאני דובר אמת, ואני גם כן לא אקיים. אז אמר אחד ופרחה נשמתו. אז הבחור הזה אומר להם, רבותיי, כיוון שנגזר עלינו למות, בוא נעשה קידוש השם. אז אומרים לו, מה אתה מציע? אומר, בוא נתחיל לשיר, נרקוד, נשיר. נראה לקדוש ברוך הוא שאנחנו בשמחה הולכים על קידוש השם, לא בבכי, בדיכאון. אז ככה, אתם יודעים, הם מדוכאים וזה, הוא התחיל לעודד אותם, אז התחיל אחד לשיר, שניים, פתאום כולם שרים, מעל 50 בחורים, התחילו לשיר, ריקודים, שירה, איזה שיר הם שרו? אשרנו, מה טוב חלקנו, ומה נעים, והם שרים. פתאום הגרמנים, כזה דבר הם עוד לא ראו, החיילים הגרמנים עומדים, צועקים, שקט, מה זה? אז הוא אומר להם, לא תשתיקו אותנו, אתם לא מפחידים אותנו, אנחנו נשאיר על אפכם ועל חמתכם, הוא אומר לו. אז מהר הגרמני הזה קורא לגנרל, קורא לעוד גנרל, והם ככה מתייעצים ביניהם מה לעשות איתם. אז הוא אומר לו, רגע, שקט רגע, למה אתם שרים עכשיו? מה אתם כל כך שמחים? הוא אומר, אנחנו יודעים בדיוק לאן אתם לוקחים אותנו, אתם הולכים להרוג אותנו עוד כמה דקות, ואנחנו שמחים מאוד שאתם הורגים אותנו. אז הוא אומר לו, למה אתם שמחים? הוא אומר, בגלל שאנחנו יודעים שהעולם הזה זמני, איך שנצא מפה הנשמה הולכת לחיי נצח, אנחנו יהודים, וחיים האלה חיים לא טובים, סבלנו פה איתכם הרבה זמן, סוף סוף אנחנו נפטרים מהסבל והולכים לגן עדן, אבל אתם מסכנים גדולים, מה יהיה לכם אחר כך? אז אנחנו שמחים, ולמה שלא נשמח? אנחנו מתים על קידוש השם. אז ככה אומר, אתם לא תצייצו פה, אנחנו נראה בכם, תראו בנו, התחילו לשיר עוד פעם. אז הגנרל הזה אמר להם, אתם דווקא לא תמותו היום, דווקא לא תמותו, מהר תתלבשו. הוציאו את כולם חזרה, את כל הישיבה הזאת. שליש מהם שרדו את המלחמה. שליש. מה רואים מפה? תראה מה זה. כבר היית עבוד. היית עבוד. כבר הכל גמור. עוד דקה מכניסים אותך בתוך הציקלון בית הזה שם. מה הקדוש ברוך הוא ראה שהם שרו? כנראה אלה ששרו מכל הלב, אולי הוא הציל אותם. לא יודעים, חשבונות שמיים, אף פעם אפשר לחטט בהם. לעולם הרי לא נבין. כל אדם שמביע את דעתו על דבר שהשם עשה, הוא טיפש מטופש בריבוע. כי הרי אם אדם היה מבין, איך אני בכלל מעז להביע את דעתי על פסק שהקדוש ברוך הוא עשה לבן אדם? אני מכיר את הבן אדם הזה לעומק? לא. אני יודע מה הוא עושה בחדרי חדרים? לא.
אני יודע מי הוא היה בגלגול שעבר שלו או לא, ובגלגול הקודם, ובגלגול הקודם, הרי אני לא יודע כלום. אולי מיליארדית ממנו אני יודע, אולי. נראה בן אדם טוב. מאיפה אני יודע עליו משהו שאני יכול להביע את דעתי? אפילו משה נפל במלכודת הזאת. משה ראה שמצרי אחד לוקח תינוק, מכניס אותו בקיר. אמר לו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איפה הצדק שלך? תינוק חסר ישע כזה, הורגים אותו ככה חי, מכניסים אותו בתוך המבנה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מערר על מעשיי? אתה מערר על מעשיי? אתה מערר על מעשיי? אומר לו הקדוש ברוך הוא. שומעים? אתה מערר על מעשיי? תוציא אותו. לך תוציא אותו, תציל אותו. הוציא אותו, מי זה נהיה? מיכה. היה מעמיד פסלים ומעלה להם כתורת ומביא אנשים להשתחוות להם. אחר כך אפילו משה בעצמו ראה, הקדוש ברוך הוא רצה להרוג אותו עוד לפני שיגדל להיות מישהו, ומשה מה אמר? איפה הצדק? הוא שאל, ובסוף יצא ממנו מיכה. שאלה קטנה שאמרת שמנסה אדם, כתוב שידע כלות ולב, אבל לא צריך לנסות בן אדם בשביל לדעת באמת מה הוא חושב בלב, זה מה צריך לנסות אותו. אתה צריך... תן לנו שנעבוד אותך בשמחה, שיש כסף ופרנסה טובה, והכל טוב, למה צריך ניסיונות? אתה קראת מה כתוב, והיא אחר הדברים האלה והאלוקים ניסה את אברהם? בשביל מה הוא מנסה אותו? הרי הוא ידע מה הוא יעשה, לא? השאלה שלך היא בעצם השאלה המפורסמת, אם הקדוש ברוך הוא יודע את העתיד, אז איך זה... אם הקדוש ברוך הוא יודע את העתיד, יודע את הסוף, יודע מה יבחרו כל האנשים עד סוף העולם, יודע הכל, אז אני אומר, זה מה שאתה שואל, אתה רק לא מבין שזה מה שאתה שואל. אני מסביר לך מה אתה שואל, ואני אומר לך, תאמין לי שאני צודק, כי השאלה שלך היא סניף לשאלה המרכזית. אתה שואל על עניין ספציפי, אני כבר הבנתי את השורש של השאלה שלך. מזה שאתה אומר, מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא יבחר, אז בשביל מה הוא מנסה אותו? אז אני עונה לך, הקדוש ברוך הוא יודע את כל העתיד עד הסוף, ואנחנו עדיין בוחרים כל שנייה נתונה מה לעשות. הרשות נתונה, מה הראיה? אני אתן לך ראיה. קודם כל, עצם זה שקיבלנו תורה זה ראיה שיש לנו בחירה. כי התורה היא שכר ועונש. ישמר לך, תיזהר, תיזהר, תיזהרו, אני אעניש אתכם. מה אתה מעניש אותי? מה אני הרי רובוט. מה זה לא בידי? מה אתה מעניש אותי? לא מספיק אתה גזרת עליי ככה להיות כמו רובוט, אתה עוד מעניש אותי על זה שעשית אותי רוצח? אלא ברור שהכל בידי ולכן יש שכר ועונש. לרובוטים לא נותנים שכר ועונש, כן? רק למי שבוחר לעשות טוב ורע. חוץ מזה שהיו נביאים, אזהרות. חוץ מזה שהקדוש ברוך הוא כעס עלינו ב-40 שנה שהיינו במדבר, על חטא העגל, על שהתלוננו על המים, שהתלוננו על הבשר, מי מריבה, כל הדברים האלו. מה אתה כועס? אתה עשית אותנו ככה. אתה כתבת את התסריט. מה, אתה כועס על עצמך? אלא ברור שהכל בידינו. התשובה לשאלה הזאת הרמב״ם כותב, רחבה מן הים. אם תיקח את כל הים, שזה 72% מהעולם, תמלא את זה בעת, דיו, קח את כל המים בעולם, לא תגמור לענות על השאלה הזאת. שאלה מאוד מסובכת עם הרבה הרבה וריאציות, אבל אני אענה לך את זה בצורה מאוד פשוטה. תראה, הקדוש ברוך הוא מטעה אותנו בדבר אחד, שקשה לנו לקלוט אותו. הוא ברא לנו עולם שבעולם הזה הכל תלוי בזמן. אין דבר אחד בעולם הזה בלי זמן, הכל זה זמן. קמת בבוקר זמן, התחלת ללכת זמן, צחצחת שיניים זמן, ישבת בשירותים זמן, באת לתפילה זמן, נכנסת למכונית, כל דבר תלוי בזמן. אין שנייה בחיים של האדם שהזמן זה לא חלק אינטגרלי מהחיים שלו. כיוון שכך, אין לאדם יכולת להבין דברים שאינם קשורים בזמן. האדם זה כמו מחשב שמתוכנת לאנגלית, הוא לא יכול להבין עברית ולא יכול להבין ספרדית, הוא מבין אנגלית, זהו. כמה שתיתן למחשב ותסביר לו זה דומה למילה הזאת, שום דבר הוא לא יבין, הוא מבין אנגלית, נגמר. אדם מבין רק דברים של זמן. כל וריאציה של דברים בעולמות הרוחניים שאינם תלויים בזמן של פה, אין לאדם יכולת להבין. כל מה שעליו לעשות זה לסמוך על הקדוש ברוך הוא שהוא לא שקרן. והקדוש ברוך הוא אמר, יש בחירה, יש שכר ועונש, יש גן עדן, יש גיהנום, יש כף הקלע, יש עולם הנשמות, יש הכל. ולפי מה שתעשה כך תקבל, זהו. עכשיו אני אענה לך עוד תשובה על זה.
שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מבחינתו באותה על מיליארדית השנייה שהוא ברא את העולם, העולם כבר נגמר. נגמר העולם כבר. רק מה? למה הדבר דומה? תחשוב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ועכשיו אנחנו מתחילים ללכת מכאן לתל אביב ברגל. 70 שנה הולכים. זה החיים, זה הג'רני שלנו, העולם. מכאן עד שנגיע לתל אביב, זה תחילת העולם עד סופו. רק מה, הקדוש ברוך הוא איך שעכשיו שם אותנו פה בניו יורק, אנחנו צריכים להגיע לתל אביב, בצעד אחד מהיר הוא כבר הגיע לשם. אבל אנחנו עוד בדרך. אנחנו עוד בדרך. אבל בכל צומת אתה מחליט לאן לפנות ואיך ללכת, מימין, משמאל. אבל הוא כבר עשה צעד לסוף ורואה מה בחרנו. הבנת? לכן הוא יודע את העתיד. הוא מטייל בזמן, הוא יכול ללכת למקום שאנחנו מבחינתנו עוד לא קיים. וזה דברים שקשה לאדם לקלוט. אבל אלה דברים שהם קיימים ופשוטים, כי אנחנו יודעים את זה מהמסקנה, לא מהדרך. את הדרך אנחנו לא מבינים. אנחנו מבינים את המסקנה הסופית. יש שכר, יש עונש, והתורה אומרת מפורש, יש בחירה, ואתה אחראי למעשיך, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, נגמר. לא צריך יותר מזה. התורה אומר, הרמח"ל כותב, שהוא היה מגדולי המקובלים בהיסטוריה, שכל מה שהאדם יש לו רשות להבין ולדעת בעולם הזה מכוח השכל, זה חיוני לניסיון, לתכלית שלו בעולם הזה. מה שזה מעבר ליכולתו, והרב ינון רמז את זה אתמול בהרצאה שלו, מי ששמע, מה שזה מעבר ליכולתו של האדם, אין לזה חיוניות לניסיון ולתיקון של האדם בגלגול הזה שלו פה בעולם. לכן כל השאלות האלה, יש אבאמים, יש ייצורים בכוכבים אחרים, מה היה לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כל השאלות האלה הן לא מעלות ולא מורידות כלום לניסיון שלנו, כן? אותו דבר, יש הרבה אנשים שאומרים, דוגמה, מה יקרה אם לא יבוא משיח? לא יבוא, נגיד, נראה הקדוש ברוך הוא שכל כך הרבה סרחנו, בסוף הוא יגיד, אני לא מביא את המשיח, נגמר, אין טעם להביא אותו. נאמר, לו יצויר, מה זה נוגע לי ואליך? האם הניסיון שלנו בחיים השתנה? אנחנו צריכים פחות לשמור שבת? אנחנו צריכים פחות לגנוב, יותר לגנוב? מה השתנה מבחינתנו? מבחינת העולם יש קלקול גדול. מבחינת כל אינדיבידואל, כל אדם ואדם, הכל אותו דבר. אני עדיין צריך להיות בעל טוב, ועדיין צריך להיות אבא טוב, ועדיין צריך ללמוד תורה, ועדיין צריך להיות ישר, ועדיין צריך להיות חרוץ, ולתקן את המידות שלי. יבוא או לא יבוא? מובן? יש דברים שהם לא רלוונטיים, ותראה, תמיד היצר הרע מסית את האנשים ללמוד דברים שאינם חיוניים. אינם חיוניים, אין בהם שום תועלת. במקום ללמוד את הדברים שחייבים, אפילו אני אתן לך דוגמה לבעלי תשובה מתחילים. אדם החליט להתחיל לשמור שבת, ובאמת הוא מעוניין לבוא ללמוד תורה קצת. הוא בא, מה עושים לו? מכניסים אותו ישר לאיזה שיעור גמרא. טעות חמורה. מה אתה מכניס אותו, מסכן? הוא כלי מלא בלכלוך עדיין. צריך קודם כל לתאר אותו, לנקות אותו מכל... איך אומרים? שטיפת מוח יסודית צריכים לעשות לו. תמיד אומרים לי, אתם שוטפים את המוח. מה אני אומר? נכון? זה מה שאנחנו עושים. כל המחזירים בתשובה שוטפים את המוח מכל הזוהמה שהכילו אותך באלף דלת גורדון. מה? אם לימדו אותך שבאת מהקוף, אני חייב לשטוף את זה. איך אני יכול ללמד אותך שהקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, אם אתה חושב שאתה קוף? אני צריך לנקות את הקוף הזה, צריך להוציא לך אותו מהסיסטם. אני צריך לנקות את הכוחי ועוצם ידי. הרי מה לימדו אותך ההורים שלך? תחמן בביזנס, אל תהיה טמבל, אל תהיה יורם. כשהבוס שלך הולך, תעשה השלמת הכנסה. אז אני צריך לשטוף לך את זה מהראש, לא? כל הדברים האלה שלימדו אותך עד היום, אני צריך לשטוף. אז מה אתה רוצה? איך אני לא... איך... אז קוראים לזה שטיפת מוח. שטיפת מוח מכל הזוהמה, כן? נתקדם הלאה. אז התורה אומרת, הנה סוד הפרנסה. כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם. שומעים? יש מה אנשים אומרים, אכול ושתו כי מחר נמות. תהנה מהחיים, תאכל, תהנה, תנוח, תשתזף, תשחה. בסדר, שמענו. בואו נראה מה התורה אומרת. כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם. כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. זאת אומרת, צריכים לחם, בלי לחם מתים, בלי אוכל, שלושה, ארבעה, שבוע ימים, שבועיים, גמרת, זהו. אבל זה לא מספיק. כדי לחיות באמת, מה כתוב? כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. מה שיצא מהשם, שזה התורה שלו, זה החיים של האדם.
אחר כך מה כתוב? וידעת עם לבבך, כי כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוקיך מייסרקה. אב שמכה את בנו, אב שמעניש את בנו, אב שלוקח מהילד שלו איזה צעצוע, ורואה שהילד בוכה וצורח ומשתתח על הרצפה, צובט לו בלב, לא? למה הוא עושה את זה? גם מחר עוד פעם הוא ייקח לו את הצעצוע. מה, הוא סדיסט? הוא נהנה לראות שהבן שלו סובל? הוא יודע שזה חינוך, אין ברירה. אם לא, הילד הזה יצא לתרבות רעה. אם כל מה שהוא רוצה נותנים לו, גמרת עליו. רואים את הילדים של העשירים, כמעט כולם מסוממים. אני הולך לדבר במקומות של מיליונרים, גרייטנק, בברלי הילס, וסברי, כל מיני מקומות. כל ילד שם זה קוקיין וסמים, כולם שם, כולם. הייתי בטנפליי, מקום של עשירים, ליד אנגלווד. דיברתי שם איזה שעה וחצי במקום של כולם אנשי הייטק ועורכי דין ודוקטורים. בסוף ההרצאה בא לי איזה בחור, אומר לי, אתה צריך לדבר דברים קצת פחות עמוקים. אומר לי, אנשים פה לא פוקוס. אני אומר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, כולם פה under influence of cocaine. אני אומר לו, מאיפה אתה יודע? אומר לי, החבר שלי מוכר להם את זה. שומעים? כל מקום של עשירים זו המציאות. למה? כי הילדים האלה התרגלו שכל מה שהם רוצים נותנים להם. אתם מבינים? שומעים? הילדים האלה מתרגלים, כל מה שהם רק עושים ככה, ישר רוקדים לפי החליל שלהם, כן? אז כשהם מגיעים לגיל מבוגר, הם ככה מתייחסים גם לחברה. מה, אתה לא שומע בקולי? איך זה יכול להיות? הבנתם? כשמרגילים אותם לא לפתח ציפיות, הם מתבוננים על העולם בעין חיובית. אבל כשהם התרגלו, הכל מגיע לי, ברגע שהם רואים שזה לא ככה, נהיה להם משבר, משבר אישיות. הם לא יכולים להתמודד עם החיים. הם לא יכולים לעבוד באף מקום. יש להם בעיות עם אנשים, יש להם בעיות בחיי הנישואים. זה לא צחוק. לכן, אבא שמייסר את בנו לצורך שהילד הזה יצא ממנו משהו מוצלח, זה רק מתוך אהבה. אומר הקדוש ברוך הוא לנו, כמו שאבא אוהב את בנו ולפעמים מכה אותו, אני מכה בכם בגלל שאני אוהב אתכם. אם הייתי עוזב אתכם, הייתם לגמרי אבודים. כל הסיבה שנשארנו עוד יהודים זה כל השואות והפוגרומים וכל הצרות שהגויים עשו לנו. פעם לקחתי איזה רב אחד טרמפ, הייתי צריך להוריד אותו בדרך, נסעתי לברוקלין להוריד אותו בדרך במנהטן, בלואר איסט סייד. בדרך דיברנו על האנטישמיות ועל נישואי התערובת, אז הוא אומר לי, תראה, יש לנו מזל גדול שהגויים שונא ישראל, מזל גדול. אז אמרתי לו, למה מזל גדול? אומר לי, אם כל הגויים היו אוהבים אותנו, לא היה נשאר היום יהודי אחד בעולם. עכשיו שהם שונאים אותנו כל כך, תראה איך כל היהודים מתבוללים ומתחתנים איתם. תאר לך, אם הם היו אוהבים אותנו, כל אחד היה מרגיש איתם כמו אחים. לא היה נשאר ישראל. כמה שזה נכון. אומר הקדוש ברוך הוא, סוד הפרנסה. אנשים מדברים, תראה, אם אני אחזור בתשובה, איך אני אתפרנס? כל הביזנס שלי מבוסס על גנבות. אני עושה מורגג'ס, אנחנו מרמים את הבנק, מרמים את הקליאנט, מרמים את העורך דין, מרמים את אמא של סבתא, של דודה, של כולם פה. כולם נופלים פה בפח. ברגע שעכשיו אתה אומר לי לשמור שבת, להפסיק לגנוב לרמות, לא יהיה לי אוכל לילדים. שומעים? או הוא מוכר use car. מוכר, איך אומרים? באמריקה, אפילו באמריקה שרוצים להגיד רמאי, אומרים use car dealer. היום זה נקרא pre-owned, אומרים ברוקר. ברוקר, בסדר, מצאו עוד מילים, בסדר. יש איזה אחד חרדי שיש לו ילד בעל מום, נכה, על כיסא גלגלים. זה היה בארץ לפני 15 שנה הסיפור הזה. אז המסכן הזה חסך דולר על דולר כדי לקנות אוטו, כדי שהוא יסיע את הילד שלו, כי הילד הזה עם כיסא גלגלים, אי אפשר לקחת אותו בהסעות. אז המסכן הזה, יום אחד הוא הולך לקנות מכונית משומשת, ויש שם שלושה שותפים חילונים, והם רואים שבא להם טרף קל, נאיבי כזה, ככה, עם הזקן שלו מבני ברק, מה הוא מבין במכוניות? בקושי יודע לנהוג. אז עכשיו הם באים, אומרים לו, יש לנו וולבו בשבילך, משהו עולמי, זה אוטו טוב, עם בגש גדול, הכיסא גלגלים, משהו, נוסע כמו חדש. מראים לו את הוולבו, מה הוא מבין עכשיו?
אז אומרים לו כמה, אומרים לו 7,000 דולר. זה בדיוק הסכום שהוא חסך בערך. אז הוא כבר מתחיל לספור את הכסף. בינתיים שותף השלישי, הוא מדבר עם הילד הנכה בחוץ, הילד בחוץ עם הכיסא גלגלים. אומר לו, למה? מה באתם? אבא שלך רוצה לקנות אותו? הוא אומר, כן, אני לא יכול ללכת לבית ספר. בגלל שאני נכה, אני לא יכול ללכת לכיתה. אז אבא שלי אמר, הוא ייקח אותי כל יום לישיבה. בקיצור, אז הילד הזה ככה נגע לליבו של השותף השלישי, אף על פי שגם הוא חילוני, אבל נשרף לו כזה הלב, מה עכשיו הולכים לקחת להם 7,000 דולר על אוטו שהמנוע שלו גמור, לגמרי. מהר הוא נכנס פנימה, הוא אומר לחרדי, תראה אדוני, למה התבייתת דווקא על הוולבו הזאת? יש כאן עוד מכוניות טובות. תראה, יש כאן זה, יש כאן מכונית אמריקאית, פה אפילו יותר נוח. אז השותפים מסתכלים עליו, אומרים לו, תגיד, מה אתה מבלבל לו את המוח? הוא כבר רוצה את הוולבו, אז מתחילים ככה ויכוח. הוא פוחד מהם, למה אלה גם עבריינים. אז הוא אומר לו, לא, תשמע, תנו לו צ'אנס, למה עכשיו אתם? יש עוד מכוניות טובות. ככה התחיל דין ודברים. מכל הבלגן הזה, החרדי הזה כבר לא יודע מה לעשות, הם שניים נגד אחד. פתאום הוא צועק, אל תיגע בוולבו הזאת, זה מנוע גמור. הם רוצים למכור לך אוטו גמור, כל הכסף שלך ילך. מסתכל עליו החרדי, תודה רבה אדוני, השם יברך אותך, תודה רבה. מהר לקח את הכסף וברח, לקח את הילד וברחו. אלה תפסו כיסא, שברו לו על הראש, אגרופים, הורגים אותו, השניים האלה. סילקו אותו מהביזנס, שלא תדרוך פה יותר. בקיצור, הלכו לאיזה בורר מהעולם התחתון, והבורר הזה החליט שהוא צריך לשלם להם שני שליש מה-7,000 דולר, והוא הפסיד את הביזנס, הוא לא נאמן לביזנס. שומעים? מסלקים אותו מהביזנס. אז הוא שילם להם את הכסף, לא היה לו ברירה, ועכשיו במשך שנה הוא לא מוצא עבודה, כי הם גם לכלכו עליו בכל פינה, הוא לא מוצא עבודה. שנה הוא אומר, תראי מה זה, אני רציתי לעשות מצווה ותראי מה קרה לי. הוא אומר לאשתו, ואשתו, שהיא גם כן חילונית, אומרת לו, אני גאה בך עד פת לחם, שנהיה רעבים אפילו. על מה שאתה עשית, אני גאה בך, והיית צריך לעשות את זה, וכל הכבוד לך. שלא נתת לו לקנות את האוטו הזה, אבא של הנכה, וזה. בקיצור, ככה שנה הוא מיואש מהחיים. יום אחד הוא רואה מודעה, הוא דרוש, מנהל עבודה למוסך של אוטובוסים בירושלים, של חברה חרדית. יש להם אוטובוסים של הסעות, תל אביב בני ברק, הימין ירושלים בני ברק. ורוצים אחד שמבין במכונאות, שיהיה אחראי על המכונאים. מישהו עם ותק, וזהו גם מכונאי במקצוע. הוא לא כל כך מומחה, כי רוב הזמן שלו הוא היה סוכן מכירות של מכוניות. אבל הוא מגיע למכרז הזה, הוא רואה יושבים שם איזה 30 מכונאים מומחים. כל אחד יש לו את הקורות חיים, קורות עבודה וזה, ויש ועדה של רבנים יושבים, וכל אחד נכנס בתורו. אז הוא נכנס, אז נכנסים האחרים. שהגיע תורו, אז הוא אמר, אז אמרו לו, כמה שנים היית במכונאות? אז הוא אומר, 3 שנים. עכשיו, כל האחרים, 20 שנה, 30 שנה, אין לו סיכוי בכלל. אומרים לו, אוקיי, אנחנו נחזור אליך. אחרי דקה הוציאו אותו, הוא כבר הבין, הוא אומר, כל מי שהיה פה כבר היה 5-6 דקות, אותי תוך דקה, שלחו, הוא הבין כבר, חבל על הזמן. איכשהו יורד במדרגות, פתאום שלחו איזה מישהו לקרוא לו, אדוני, אדוני, מבקשים שתחזור. הוא חוזר חזרה, נכנס, פתאום אחד החרדי, אתם יודעים, החרדים כולם דומים, כובע, זקן, כבר לא רואים פרצוף. שאומר לו אחד החרדים, תגיד לי, אתה במקרה היית פעם בעל הבית של מקום של מכירת מכוניות כך וכך? אומר, הוא רואה עכשיו בכלל, מי יודע, כל הרמאויות שלהם, מי יודע עכשיו מה הם רוצים ככה. אז הוא אומר, מסתכל ככה, אומר, אל תפחד, תגיד, זה אתה היית? היה לך עוד שני שותפים שם? אומר, כן. הוא מוציא את הכובע, אומר לו, אתה לא מזהה אותי? אומר לו, אתה מוכר. אומר לו, אותי הצלת. באתי עם הילד הנכה שלי לקנות אוטו, ואתה הצלת אותי מהשותפים שלך. מה, אתה כבר לא שם בביזנס יותר? אז הוא מספר לו איך הרביצו לו וזרקו אותו מהעסק. אומר, אל תדאג, העבודה שלך. יש פה מישהו שמתנגד? הוא היה המנג'ר של כולם, החרדי הזה. עברו כולם פה אחד, נתנו לו את העבודה, והוא נהיה מיליונר, למה זה היה הרבה כסף, העבודה הזאת. בקיצור, הקדוש ברוך הוא מגלגל את העולם, רק צריך לעמוד בניסיונות. איך יודעים שהפרנסה היא משמיים? איפה זה כתוב בתורה? אולי הרבנים אומרים את זה כדי לנחם אותנו? איך יודעים? כתוב בתורה ככה. שומעים?
לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית. שומעים? לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית. ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת. שומעים? ובורות חצובים אשר לא חצבת. כרמים וזיתים אשר לא נתת. כל מה שיש לך, הכל אני נתתי לך. אין לך כלום משלך. ואכלת וסבעת. רק מה? ישמר לך, פן תשכח את השם אלוקיך אשר הוציאך מארץ מצרים. למה? מה יקרה אם תשכח? מה יקרה אם תשכח? כי אל קנה השם אלוקיך. מה זה קנה? קנה היה למילה שלו. פן יחרה אף השם. שומעים? מה זה חרון אף? כעס. פן יחרה אף השם אלוקיך בך וישמידך מעל פני האדמה. עכשיו אתם מבינים למה יש כל כך הרבה אסונות? פעם הבאה שיש שואה או פוגרום, אסור לשאול למה השם עושה את זה לנו. כי אלה שמתלוננים, הקדוש ברוך הוא גם עליהם אמר, הוגעתם אותי בדבריכם, מלשון עייף ויגע, כן? יגע. עייפתם אותי עם השטויות שאתם מדברים. בואו אני אראה לכם את הפסוק הזה שתבינו, אבל לפני זה, לא תנסו את השם, אסור לך לנסות אותי. אני לא חבר שלך מהטירונות. אם השם ייתן לי אישה, אני אהיה שומר שבת. שיהיה לנו ילד, נשמור טהרת משפחה, לא לפני. זה לא עובד ככה, חביבי. אתה בניסיון, על מי אתה עושה אבו עלי? אתה הורס לעצמך את החיים, מה? אתה חושב שהקדוש ברוך הוא מתרשם ממך? מה? אתה פוגע בו? מסכן, עכשיו הוא יושב ובוכה בגללך? הוא לא ישן בלילה? מה בדיוק עולה על דעתך, פרעוש קטן? שמו אותך פה, תתחיל לציית, הוריד את האגו שלך ואת הגאווה שלך, ותתחיל לציית בחוקים, מה? לטובתך, למען יטב לך, אתה לא עושה לי טובות. איפה זה כתוב? ועשית הישר והטוב בעיני השם, למען יטב לך. יש כאלה אומרים, אני דתי בדרך שלי. יש כאלה אומרים, אני דתי בלב. אלה כבר טיפלנו בהם. ויש כאלה אומרים, אני דתי בדרך שלי. כן? מה כתוב בתורה? ועשית הישר והטוב בעיני השם למען יטב לך. בעיני השם, לא בעיניך. יפה מאוד. פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת, ובקרך וצונך ירביון, וכסף וזהב ירבה לך. וכל אשר לך ירבה, מה יקרה מזה שהתעשרת? ורם לבבך, נהיית גפתן, ושכחת את השם אלוקיך. זה מה שקורה לעשירים הרבה. מניות מוזכר שם או שזה לא? תכף תראה מניות. למען ענותך, למען נסותך, אני מענה אותך לנסות אותך, להטיבך באחריתך. רואים? לפני עברות למטה. למען ענותך, למען נסותך, להטיבך באחריתך. כיוון שבסוף שלך, אם פעם מישהו שואל אתכם, איך אתה יודע שיש עולם הבא? תזכרו, פרשת עקב, פסוק תזיין. תגידו לו מה? בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא מענה אותנו ומנסה אותנו, ובסוף הוא יטיב לנו. וכל הצדיקים שהיו בכל הדורות, בעולם הזה לא ראינו בסוף שלהם שהם קיבלו משהו, והרי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לא שקרן. הוא אומר שבסוף יש שכר. איפה השכר? בעולם הבא. היום לעשותם, ומחר לקבל שכר, שכרם. איך יודעים שיש עולם הבא? יש פסוק בתורה, להטיב לך ולבניך עד עולם. עד עולם. מה זה עד עולם? מי יודע עברית? עד עולם, לנצח. מה הנצח? אני חי בו בקושי 70 שנה. עד עולם. וזכרת ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, הכל בזכותי. אני עושה את הכסף. מי יביא לי כסף? וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. וזה, בוא נאמר שאני ממש מתקרב לעשר דקות האחרונות, נסיים פה כבר, כי הגרון שלי כבר
עבד על טורים גבוהים. בכל אופן, תשמעו טוב. וידעת כי השם אלוקיך הוא האלוקים, האל הנאמן, שומר הברית. להסתכל על המסך, לא עליי, על המסך. הוא האלוקים, האל הנאמן, שומר הברית. והחסד לאוהביו לשומרי מצוותיו לאלף דור. מי נחשב אוהבו? מי ששומר את מצוותיו. הוא משלם לסונאו אל פניו לעבידו, לא יאחר לסונאו. אל פניו ישלם לו. הרשעים מקבלים מזומן בעולם הזה על כמה מצוות שהם עשו בחיים שלהם. פעם אחת הניח תפילין, היה זה כמה חודשים הוא למד תורה, חייבים לו על זה. איך ישלמו לו? כסף, בית, אישה, ילדים, בריאות, חיוכים, וכל זה תשלום. על מה? על הקצת ששמרת. כשאתה מגיע אליי, חביבי, אתה נקי. נקי לגמרי. עכשיו תראו עוד משהו. אתם רואים פסוק למד למטה? פסוק חפתת למטה. הנה פסוק חפתת. ספר דברים פרק ד'. וביקשתם משם את השם אלוקיך ומצאת. מתי מוצאים את השם? מי שמבקש את השם מוצא אותו. מתי? כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. שאתה תבקש את הקדוש ברוך הוא בכל הכוח שלך, בכל הרצינות, בכל הלב, בטוח תמצא אותו. מה הבעיה של רוב האנשים היום? עושים את עצמם שרוצים, אבל רוצים לחיות בשני העולמות. היא רוצה עדיין עם השור שלה והג'ינס הצמוד בקווינס, לפתוח ככה את השערות, ללכת לדיסקו קצת, להופעה של הזמר המזרחי הזה, הארס עם הגורמטים שלו. היא עוד רוצה לחיות בשני העולמות. זה הקדוש ברוך הוא לא סובל, צבועים. או שאתה איתי או שאתה איתם. אין באמצע. בסוף הקדוש ברוך הוא יסנן את האנשים האלה לאיזה צד. חבל. רוקדים על שני חתונות. בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. בצר לך. מתי אדם מתעורר? ביזנס נפל, רבא ירי לסטט על הפנים, שנתיים לא עשינו דולר. פתאום הוא מוכן לבוא לשיעורי תורה. 10 שנים לפני זה ביקשתי ממנו לבוא, עזוב, לא בשבילי. פתאום אני רואה אותו לפני שבועיים בשיעור. מה קרה? תשמע אחי, אתה יודע, אנחנו כבר שנתיים, אני במינוס 300 אלף דולר. מיליונים גלגלנו, בסוף נשארנו בלי כלום. יש לי חבר שהוא הלך לישיבה, הוא חזר בתשובה בגיל 38. 3 שנים הוא למד תורה, עזב את מנהטן, בא למונסי, בא לישיבה כל יום, עזב את הביזנס. היה עושה כסף טוב, היה לו חברה לאיווי, בגדי בגדים של סמלות, של חתונות, של ממש יקרות, סמלות, 10, 12 אלף דולר כל סמלה. אז היה לו ביזנס בהונג קונג. קיצור, היה לו כמה שותפים, זו חברה ענקית, עזב את הכל, בא לישיבה. כל אלה שהיו בריליסטט, חברים שלו, היו גורפים כספים, צוחקים עליו. אומרים לו, מה, אתה מטומטם, תראה איזה ביזנס יש עכשיו, אנחנו מוצפים בדילים, מה אתה יושב שם לומד תורה? לפני איזה כמה חודשים הייתה ברית בקווינס, הוא ישב בשולחן עם כל הכנופיה. ועל מה הם מדברים? איך הם נמחקו אחד אחד? זה נמחק, זה בחובות, זה עכשיו ישיר לבנקים, את הבניינים, את הבתים, כולם נמחקו לאפס. אז הוא אומר להם, תראו, אני תפרן, אתם תפרנים. רק אני 10 שנים למדתי הרבה תורה, אתם אין לכם כלום. כמה עבדתם, רצתם, הקדוש ברוך הוא העלה אתכם לראש הפירמידה וריסק אתכם. ומה עכשיו? זה לא רק הם, זה הרבה מהעשירים. לפחות לי יש עולם הנצח, לכם מה יש? תתפלו, חלק מהם התחילו להתעורר. איך אומרים באנגלית? Better late than never. Better late than never. אומר דוד המלך, תראו למעלה, תראו איזה פסוקים מעניינים, תשימו לב מילה במילה. אמר נבל בליבו, בואו נראה אם אנחנו הנבלים האלה שמדובר עליהם או לא, עם יד על הלב.
אמר נבל בליבו אין אלוקים. כמה נבלים כאלה יש בארץ? הרבה, לא? אמר נבל בליבו אין אלוקים, השחיתו, התעיבו עלילה, אין עושה טוב. השם משמיים השקיף על בני אדם לראות, היש משכיל דורש את אלוקים. מי נחשב משכיל? רבי, אני יש לי תואר מהרווארד יוניברסיטי, תן לי כבוד. יש לי תואר מקולומביה ומייל ומהאוניברסיטה העברית, ומה אתה בעיני השם? יותר גרוע מכלב. מה יעזור לך התוארים שלך? איך קוראים לך בתורה? נבל. מי נחשב משכיל? איזה ארס אחד מהשכונה שבא לישיבה שנה למד תורה, הוא נחשב משכיל. ואתה עם כל התוארים שלך, מה אתה נחשב? כלום. את מי זה מעניין מה חושבים עליך בחברה החולה, חברת הבלוף? מה שצריך לעניין זה מה הקדוש ברוך הוא חושב עליך. מה השם חושב עליך? יש כאלה הולכים להתחתן חתונה מעורבת. רבי, האורחים שלי לא ייהנו מהחתונה. אני לא יכולה, מה? אני, אם היה תלוי בי, הייתי עושה מופרד. מה אני אומר להם? תגידו לי, העתיד של החתונה שלכם ושל הנישואים, ביד מי הם? ביד השם או ביד האורחים? אומרים ביד השם. למה אתם הולכים להסתכסך עם השם כדי למצוא חן בעיני האורחים שאיניווי ירחלו על החתונה שלכם מהבוקר עד הלילה? מה אתם רוצים לרצות אותם, את כל אלה הצבועים האלה שבאים, רוקדים קצת ומחר מלכלכים עליכם מהבוקר עד הלילה? העיקר תמצאו חן בעיני השם, שהשם יהיה שמח. אם יש לך כזה ציבור של ליצנים רשעים שלא רוצים ליהנות בחתונה מופרדת, תעשה חתונה ל-30 איש. לא רוצים שלא יבואו? מה צריך אותם בכלל? מה? מה זה לא מאמין? זה השם אמר. איפה זה כתוב בתורה? איפה כתוב בתורה? אני אראה לך שכן. בואו נראה מה תגיד על זה. ביציאת מצרים, נראה לך במעמד הר סיני עמדו גברים לחוד, נשים לחוד? ודאי, אני אוכיח לך. כי לא כתוב שלא. לא, אני אוכיח לך אחרת. תגיד לי שמשה ועם ישראל הייתה קריאת ים סוף, רצו לשיר להשם ולעשות מסיבה, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת. משה לקח את כל הגברים ושרו, מה כתוב מיד אחרי זה? ותיקח מרים הנביאה את כל בנות ישראל ותצאנה בתופים ומחולות. משה והגברים, משה והגברים היו במקום אחד, ומרים לקחה את כל האנשים למקום אחר. אם זה היה עם הגברים, אז לא צריך לכתוב שהיא לקחה את הנשים לאיזשהו מקום. מה צריך לכתוב? נוח נכנס לתיבה. נוח יצא מהתיבה, היה לו כניסה לחוד, הוא ובניו, אשתו ובנותיהם, כניסה לחוד. תקרא בפרשה. הוא אחרי זה יצא והלך לבנות, כי לאף אחד לא ראה, זה היה מאחורה. הלאה. בקיצור, אומר דוד המלך, תשמעו טוב, סמר מפחדך בשרי. אתם יודעים, גוספאמס, חידודים. דוד המלך אומר, סמר מפחדך בשרי וממשפטיך יראתי. שומעים? אנחנו אין לנו עירה מהשם. הרבי, אני VIP בעולם הבא. אתה יודע איזה צדיק אני? לא מעשן, לא שותה. ידעתי שאת זה אתם יודעים טוב. תשמעו טוב. פסוק ז', תראו. יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו וישוב אל השם. שומעים? ברגע שהרשע עוזב את דרכו ומפסיק עם המחשבות הרעות שלו, הכפירה והאפיקורסיות שלו, וישוב אל השם וירחמהו ואל אלוקנו כי ירבה לסלוח. שומעים? כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכי נאום השם, כי גבעו שמיים מהארץ, כמו ששמיים גבוהים מהארץ, כן גבעו דרכי מדרככם ומחשבותיי ממחשבותיכם. הבנת למה אסור להגיד לא מקובל עליי? הבנתם כולם עכשיו שכתוב משהו בתורה, אסור להגיד לא מקובל עליי, זה דיבילי, אין היגיון, שקט, שב בשקט, אל תביע את דעתך, תגיד לא זכיתי להבין. אל תהיה גיבור, גם על הגבורה הזאת ישלמו לך, אל תהיה גיבור. תגיד, לא זכיתי להבין, לא הבנתי את ההיגיון של השם, זהו,
זכותך להגיד, לא הבנתי. אתה טוען שזה הגיון שאתה מפרש אותו. מה פירשתי פה? יעזוב רשע דרכו. מה? לא, עזוב. הנה, בוא עכשיו תראה, לסיום, זה המשפט האחרון להיום. אני רוצה שתשימו לב טוב טוב לפסוק הזה, ובזה נסיים. הנפש החוטאת היא תמות. שימו לב מילה במילה, רבותיי, לא לדבר שם בסוף בצד ימין, אני קולט אותך שם. למרות שחשוך פה. הנפש החוטאת היא תמות. הנה, עכשיו זה יענה לכם על הרבה מהשאלות שיש לכם יום-יום. תשמעו טוב. הנפש החוטאת היא תמות. בן לא יישא באבון האב, ואב לא יישא באבון הבן. על מה מדובר? שהאב חינך את הבן לתורה, והבן לא רוצה. יום אחד הלך והלך, נהיה חילוני. אז האב לא אשם, אבל אם האב שם אותו בפאבליק סקול, בטח שהוא יישא באבון שלו, כן? אם האב הרס אותו, זה ביחס, אני חושב שזה ביחס, רגע. לא כתוב, אל תדאג, לא כתוב על הפאבליק. הנה, יחזקאל י"ח. שקט, שמעו טוב. הנפש החוטאת היא תמות, בן לא יישא באבון האב, ואב לא יישא באבון הבן. צדקת הצדיק עליו תהיה, ורשעת הרשע עליו תהיה. על זה נאמר במקום אחר, איש בחטאו יומת. כן? הלאה. והרשע כי ישוב מכל חטאותיו. מכל, לא רק מה שנוח לו, מכל חטאותיו, אשר עשה, ושמר את כל חוקותיי, ועשה משפט וצדקה, חיו יחיה לא ימות. חיו בעולם הזה יחיה לעולם הבא, לא ימות. אף פעם לא ימות. שמעו טוב. חיו יחיה, לא סתם כתוב פעמיים. כל פשעיו אשר עשה, לא יזכרו לו בצדקתו אשר עשה יחיה. כל החטאים שהיו לו, מהרגע שהוא חזר ונהיה צדיק, הכל הקדוש ברוך הוא ישכח. למה? כי הוא חזר בתשובה. יחיה. משמע עד עכשיו מה הוא היה? מת גמור בעיני השם, אתה מת, חביבי, אתה מת, תתעורר, אתה מת. בורא עולם מסתכל עליך ורואה אותך כמו כלב מת. איך לא תפקה? איך לא יקב לך הלב? הלאה, תכף אני אראה לכם ראיה יותר חזקה שאתה מת. כל פשעיו אשר עשה לא יזכרו לו בצדקתו אשר עשה יחיה. החפוץ אחפוץ מות רשע? מה, אתם באמת חושבים שאני אחזר, שאני רוצה להרוג את הרשעים? כל העונשי מוות שיש בתורה זה בגלל שאני רוצה את זה? חלילה. אלא מה? נאום השם אלוקים. הלא בשובו מדרכיו וחיה. הלוואי שיחזור כדי שיוכל לחיות. תכף תראו דבר מדהים. ובשוב צדיק מצדקתו ועשה עוול ככל התועבות אשר עשה הרשע. שומעים? יש כאלה שהיו דתיים. שמעו טוב, למדו כמה שנים תורה בישיבה, הניחו תפילין, התפללו שלוש פעמים ביום, צמו, אכלו בפסח מצות, עשו את כל מה שצריך עד גיל מסוים, יום אחד איך קוראים לזה בארץ, חזרו בשאלה, בואו תראו מה יעלה בגורלם. ובשוב צדיק מצדקתו ועשה עוול, ככל התועבות אשר עשה הרשע, עכשיו הוא נהיה חילוני, זהו. אין לו שום דין ושום דיין. כל צדקותיו אשר עשה, כל השנים שהוא שמר מצוות, לא תזכרנה. הכל הלך לזבל, לאפס אפסים. מה אתה מדבר? 10 שנים למדתי תורה, הרקתי את עצמי, קמתי 6 בבוקר. זבשך. הכל הלך. הפסדת את הכל. תשמעו טוב. במעלו אשר מעל, למה הוא מועל בי? הוא בוגד בי, שום דבר לא יחשב לו. ובחטאתו אשר חטא, בם ימות. לכן הוא נחשב מת עכשיו, כן? ואמרתם, מה אומרים האנשים? תראו מה, תראו איזה מילה במילה, דברי אלוקים חיים. לא ייתכן! איך יכול להיות? מה, כשברוך הוא מוחק לי 10 שנים שעבדתי אותו יום-יום? לא ייתכן דרך השם. שמעו נא בית ישראל. הדרכי לא ייתכן? הלא דרככם לא ייתכנו, אתם אשמים, מה אתם אשמים אותי? לכן, איש כדרכיו אשפוט אתכם. בית ישראל, נאום השם אלוקים, שובו
והשיבו מכל פשעיכם ולא יהיה לכם למכשול אבון. השליחו מעליכם את כל פשעיכם אשר פשעתם בם, ועשו לכם לב חדש ורוח חדשה, ולמה תמותו בית ישראל? והנה הפסוק שרציתי שכולם יזכרו אותו כפסוק האחרון של הסמינר, כי לא אחפוץ במות המת. איך אפשר להמית מת? הרי הוא מת כבר, שוכב פה מת. מה, אפשר להמית אותו? אלא כל אדם שהולך ומדבר ורוקד ומעשן ואוכל מה שעושה, ברגע שהוא מנותק מהקדוש ברוך הוא, הוא נחשב מת גמור מבחינה רוחנית. והקדוש ברוך הוא אומר, כי לא אחפוץ במות המת. נאום השם אלוקים, והשיבו וחיו. הלוואי שישובו ויחזרו לחיות. שומעים? זה המסקנה. עכשיו כל אחד יעשה לעצמו חשבון נפש. האם אתה רוצה להיות רשע, או שאתה רוצה ללכת בדרך השם? כל אלה שהלכו אחרי התאוות, אחרי הסרטים, אחרי המוזיקה של הגויים, אחרי התרבות של הגויים, אחרי הספורט של הגויים, הקדוש ברוך הוא הביד אותם לעד ולעולמי עולמים. כמו האימפריה של יוון, הם גם כן הלכו לעזאזל ואין מהם זכר. וכל אלה שדבקו בהשם, זכרם עומד לעד. 2,000 שנה אחרי שרבי שמעון בר יוחאי נפטר, כל שנה יש 500,000 איש בקבר שלו, ביורצייט שלו, בלג בעומר. יצחק רבין, שהיה ראש ממשלה, שכיבדו אותו ורצחו אותו, וכולם יש להם סימפתיה כלפיו, לכו היום, 15 שנה אחרי שהוא נרצח, בהזכרה שלו אין מניין. אין מניין. מנחם בגין ובן גוריון, שהיו הראשי ממשלה הכי מוערצים בישראל, ביום ההזכרה שלהם, אני מבטיח לכם, לכו תבדקו, אין מניין. אי אפשר קדיש להגיד עליהם אפילו. וזה סך הכל 20 שנה אחרי שהוא נפטר, ו-50 שנה אחרי בן גוריון. אף אחד לא זוכר אותם. הם נעלמו כלא היו. לעומת זאת, כל התנאים, כל האמוראים, כל הראשונים שקבורים בארץ ישראל, אין שעה שאין אצלם אנשים בקבר. 1,000-2,000 שנה אחרי שהם נפטרו. ועל זה נאמר, גדולים צדיקים במותם יותר מבחייהם. שומעים? אפילו שכבר הלכת מהעולם, יושבים ולומדים רמב״ם 900 שנה בכל פינה בעולם. רמב״ם בעולם הבא, והוא ממשיך ללמד תורה כל רגע בכל העולם. וכן רבי יוסף קארו ורגאון מווילנה וכל האחרים. ואלה כל המדענים למיניהם, כל המפורסמים, האנשי עסקים, מי יזכור אותם דקה אחרי שהם מתו? מי? שום דבר. שומעים? רבותיי, הגיע הזמן להתעורר. די, מספיק עם השטויות. אי אפשר לחיות יותר בשני העולמות. כל אנשים פה יזרקו את הג'ינס הצמוד, ויקנו להם חציות קלאסיות, כמו שצריך, שלפי חוקי הצניעות. מספיק לעשות עבירות, מספיק לחלל שבת, מספיק לאכול במקומות לא כשרים, מספיק לחפף, ומספיק כל הזמן להכעיס את הקדוש ברוך הוא, כי בסוף יש לזה מחיר כבד מאוד, שיהיה ברור, שלא תגידו לא אמרתי, אני את שלי עשיתי. כתוב, ואתה אשר הזהרת רשע, אתה את שלך עשית. אם הוא לא חוזר בתשובה, החלק שלו בעולם הבא בא אליך. אני מוכן לוותר על החלקים שלכם בעולם הבא, מוכן. לא רוצה את זה. הלוואי שתשמרו את זה לעצמכם. והיה ולא, כל מה שאתם לא תעשו בא אליי. החלק שלכם יבוא אליי, כי אני את שלי עשיתי. אבל אני מאוד מאוד רוצה שזה לא יבוא אליי, בלב שלם. שכל אחד מכם זה יישאר לו. תודה רבה. הנה, שחר ברור, בלי שחר לא היה פה כלום. שחר זה המסמר של הכל. אני רק מדבר עכשיו, מי שמוכיח אתכם. תודה רבה וכל טוב.